היי, אני ג'ולי, קוסמטיקאית רפואית מתל אביב. היום אנחנו נדבר על השמש שלנו. השמש שלנו בארץ היא מאוד חזקה, תמיד, ובשעות מסוימות עוד יותר. חשוב לנו לשמור כמה שיותר על הגוף שלנו. לא רק על אור הפנים, על כל האור שלנו בגוף. משום שאף אזור לא חסין. כלומר, גם אם אנחנו שמים משקפי שמש ומקדם הגנה, הכתפיים שלנו חשופות. כשאנחנו נוסעים באוטו, נוהגים וחושבים שאנחנו בסדר כי יש מזגן, אז זה לא, כי קרני השמש חודרות. קרני ה-UVA חודרות. ואנחנו נחשפים שוב לשמש. אני ממליצה לכם תמיד להימרח. פשוט להימרח. יש כל מיני סוגים, וזה בכלל לא משנה אם זה בתרסיס או קרם, או עם צבע, בלי צבע. יש דרך אבקה, יש כל מיני סוגים. זה לא משנה, העיקר להימרח. את הילדים שלי, למשל, אני ממש מרססת לפני שהם הולכים לגן. מרססת אותם בגוף, שמה להם בפנים קרם ושולחת אותם לגן. אנחנו נשתמש גם בכובע רחב שוליים, יש לנו את הצוואר, את הכתפיים, את העורף, שאנחנו חושבים ששם הכל בסדר, אבל לא, אנחנו נשרפים. משקפי שמש גדולות ולצאת לדרך. אז בהצלחה.